אנחנו בפרק ו' של חלק ד'. הפרק הזה עוסק בפרטי סדר היום והתפילה. עכשיו בגדול אני רק אחזור על משהו ש... דבר מאוד כללי שיכניס אותנו לעניין שיעסוק בו הפרק הזה. בעוד שבפרקים הקודמים הוא דיבר פרקטית על קריאת שמע ותפילה, בעניין של קריאת שמע הוא הזכיר שיש יום ולילה. כשדובר על העניין של ברכות קריאת שמע, אז הרמח"ל הזכיר שם שיש יום ולילה ויש סדרי יום וסדרי לילה, גם בעניין התפילה. יש סדר של הבריאה, סדר הנהגה של היום וסדר הנהגה של הלילה. בפרק הזה, פרק ו', הוא עוסק בעניין של סדר היום. סדר היום, והוא יזכיר גם את סדר הלילה, אבל בעיקר הוא עוסק בעניין של סדר היום, ואיך התפילה משתלבת בתוך העניין של סדר היום, באופן קצת יותר מפורט, בפרטי סדר היום והתפילה. ולצורך זה הוא יבאר לנו את המצוות הרלוונטיות ליום, מתחילת היום ועד סופו. אז נראה את השורות הראשונות. האות א', סדרה החוכמה העליונה שיהיה בלילה שליטה לכוחות הטומאה, להתפשט בכל מרכבותיהם וישוטטו ענפיהם בעולם, וכיוונה שבאותו הזמן יאספו בני האדם אל בתיהם וישכבו במיטותיהם ישנים ונחים עד הבוקר. הדברים שהרמח"ל רוצה לבאר לנו בחלק הזה, בחלק הרביעי של הספר, זה את הפעולות או הדברים המוטלים עלינו, מה שהוא קורא עבודת בוראינו, בהתאמה למבנה של הבריאה. בהתאמה למבנה של המערכת. אז אחרי שבואר בחלק א' העניין של תכלית הבריאה והחלקים השונים שמרכיבים הפרטים השונים של הבריאה, עכשיו בחלק הזה, בחלק ד' ובעיקר בפרק הזה, הוא מראה לנו איך המצוות בתורה, מצוות מסוימות בתורה, איך הן פועלות בהתאמה עם ה... אופן שבו הבריאה מסודרת. אז כמה עקרונות יסוד שדובר עליהם המון, פעם אחר פעם אנחנו חוזרים עליהם, אבל זה העניין שאנחנו צריכים ללמוד את הספר הזה כמו שצריך ולזכור את זה. יש בחירה. זאת אומרת, התכלית של הבריאה היא לברוא את האדם, כדי שיהיה בעולם יצור בעל בחירה, שיהיה שותף לבורא בניהול הבריאה. וכדי שתהיה בחירה צריך שני צדדים, טוב ורע. הטוב נקרא כוחות הקדושה שמחוברים לקדוש ברוך הוא עצמו. הרע זה בריאה שהקדוש ברוך הוא ברא כדי להוות אלטרנטיבה לטוב, כדי לאפשר את עניין הבחירה. כאמור, בין שני כתבים, בין חיובי ושלילי, בין טוב לרע. אז עכשיו כך, הוא מתחיל את הפרק הזה מהבריאה. בבריאה עצמה יש טוב ורע, ויש מושג שנקרא יום ולילה. זאת אומרת, היום עצמו, היממה עצמה מחולקת ליום ולילה, כאשר הלילה זה חושך, חושך זה חסך, חסך זה מניעה, זה מצב של הסתר, ובזמן הזה, כלומר, בתוך, יש את הבריאה עצמה, הבריאה נתונה בתוך זמן, בתוך סקלת זמן. בזמן עצמו יש את שני האספקטים האלה של האור הפיזי והחושך הפיזי. אבל האור הפיזי והחושך הפיזי, כמו שנראה בהמשך, נובעים מהמושג שנקרא הארת, האור נובע מהארת פניו יתברך, והחושך מהסתר פניו. עכשיו, כשמדובר על סדר היום והתפילה, שזה העבודה שלנו בתוך הבריאה, אז הוא סוקר פה עכשיו קודם את העניין של הבריאה עצמה. אם כן, הבריאה שזה זמן של חושך, של חסך, של הסתר פנים. כשהקדוש ברוך הוא מסתיר את פניו, אז לתוך
כביכול הוואקום הזה, אין וואקום, לתוכו נכנסים הכוחות הנגטיביים, והם כוחות הטומאה שהוא דיבר עליהם בחלק א' בהרחבה. נראה, סדרה החוכמה העליונה שתהיה בלילה שליטה לכוחות הטומאה להתפשט בכל מרכבותיהם. זאת אומרת, יש להם כוח יותר, הם בעצם נמצאים באותו וקום של ההסתר פנים, ואז הם מתפשטים בכל מרכבותיהם. מרכבותיהם זה הרכב שלוקח אותם כביכול ממקום למקום, האקסטנשן שלהם, הערכה, ההרחבה שלהם, הם מתפשטים. להתפשט בכל מרכבותיהם, וישוטטו ענפיהם בעולם. אז יש את הבריאה עצמה, יש את כוחות הטומאה שיש להם מקום לשוטט ולשלוט בעולם. בזמן ההסתר, בזמן הלילה, בזמן החושך, בזמן החסך. אז בלילה אם כן יש שליטה לכוחות הטומאה, להתפשט בכל מרכבותיהם וישוטטו ענפיהם בעולם, וכיוונה. עכשיו, זה מתואם, זה הכיוונה, החוכמה העליונה כיוונה. תיאמה את זה שבאותו הזמן יאספו בני האדם אל בתיהם וישכבו במיטותיהם ישנים ונחים עד הבוקר. כלומר, הועיל והאדם, כפי שהוא הזכיר קודם לכן בספר, זקוק למנוחה פיזית כדי להתחדש בכוחות חדשים. הוא לא יכול לאורך זמן לא לנוח. הכוחות הפיזיים שלו, הפיזיים והנפשיים, לא הרוחניים, הפיזיים ונפשיים, צריכים לנוח. לכן יש פה התאמה בין שתי העובדות האלה, שהעולם מתחלק ליום ולילה, ושבלילה, שאז החושך, החסך וכוחות הטומאה יש להם שליטה בעולם, באותו זמן בני אדם כביכול בורחים מזה, מתנתקים מזה בעצם העובדה שהם ישנים כדי לספק את הצורך שלהם לנוח. כן? וכיוונה החוכמה העליונה שבאותו הזמן, שבהם שולטים כוחות הטומאה בעולם, יאספו בני האדם אל בתיהם וישכבו במיטותיהם ישנים ונחים עד הבוקר. מה קורה בבוקר? עכשיו בבוקר האנשים קמים חדשים לבקרים רבה אמונתך, זה פסוק במגילת איכה, ובגללו אנחנו אומרים את מודה אני לפניך, שהחזרת בנשמתי רבה אמונתך, האמונה שאתה תחזיר לי את הנשמה. אז באותו, מה קורה בבוקר? אז בבוקר קודם כל האדם קם ממנוחתו, ובאותו זמן, שימו לב, עד הבוקר, שאז ניטל ההתפשטות והשליטה מן הכוחות ההם ומכל ענפיהם. באותו זמן, בבוקר, כוח הטומאה ששולט בזמן החושך, בזמן החסך, כוח הטומאה זה עם האור שמאיר בבוקר ניטל מהם, שאז ניטל ההתפשטות והשליטה מן הכוחות ההם ומכל ענפיהם, ויחזרו בני האדם ויצאו לעבודתם עד הערב. והוא מה שביאר דוד המלך עליו השלום במזמור קוף דלת בתהילים, והוא מצטט פה את הפסוק, תשת חושך ויהי לילה, בוא תרמוס כל חייתו יער. וחייתו יער זה לא רק בעלי החיים הליליים שקמים בבוקר לטרוף טרף וכן הלאה, אלא הוא מדבר על חייתו יער, כל חייתו יער זה הכוחות הרוחניים, אותם כוחות הטומאה, שבו יש לה מקום לבוא לידי ביטוי בלילה. תשת חושך ויהי לילה, בוא תרמוס כל חייתו יער. וכן, בהמשך הפרק הזה כתוב שם בפסוקים בתהילים, תזרח השמש יאספון ואל מעונתם ירבצון, שזה חייתו היער האלה, שבלילה הם היו, אותם חיות לילה שמתעוררים בלילה ובאים לידי ביטוי בלילה, הם, כשזורחת השמש, הם נאספים בחזרה אל מעונותם. וכאמור, לא מדובר רק על בעלי החיים הפיזיים בעולם הפיזי, אלא הכוחות הרוחניים הנגטיביים ששולטים בלילה. אז כשזורחת השמש הם נאספים וחוזרים אל מעונותם, אל המקום שבו הם שוכנים. ואז בבוקר כשתזרח השמש יצא אדם לפועלו ולעבודתו עד הערב. זה פסוק, זה ציטוט מהפסוק שמה בתהילים. ואולם, כל העניינים האלה בכל גבוליהם ושיעוריהם משתרשים בשורשי יסודות ההנהגה,
כמו שאמרנו, זה הנהגה, זה סדר הנהגה של לילה וסדר הנהגה של יום. אז כל העניינים האלה, בכל גבוליהם, עד איזה גבול הם מגיעים ושיעוריהם, משתרשים בשורשי יסודות ההנהגה, כפי הבחנות ההשפעות הנשפעות לבריאים בכל מדרגותיהם. נזכור שכדי שהבריאות יתקיימו, כדי שהנבראים, כל הפרטים בבריאה יתקיימו, הם זקוקים לשפע שמגיע אליהם. אז השפע הזה יש לו סדר של השפעה, סדר של לילה וסדר של יום, והכל מחושב בהתאם לעניין של הצורך של הנבראים לקבל את השפע הזה. אז הכל מושרש בשורש יסודות ההנהגה, כפי הבחנת ההשפעות הנשפעות לברואים בכל מדרגותיהם, וכמו שבארנו בחלק א', עיין שם. וצריך שתדע. אוקיי, עכשיו הוא מוסיף פה, זה תיאור כללי של הדברים, ועכשיו הוא מפרט. וצריך שתדע, שאף על פי שעל דרך כלל, באופן כללי, נאמר שהלילה הוא זמן שליטת הכוחות האלה, זה מה שאמרנו קודם לכן, שבאופן כללי זמן כוחות התומעה לשלוט זה בלילה. אז זה באופן כללי. אף על פי שבדרך כלל נאמר שהלילה הוא זמן שליטת הכוחות האלה, הנה באמת, אין זה אלא בחצי הלילה הראשונה. אך בחצות הלילה נשפעת השפעת הערה ורצון מלפניו יתברך בכל העולמות, וניטלת השליטה מכוחות הרע וענפיהם נגרשים ממקום היישוב, ומתחלת ההערה של היום להתעורר. וכאן הוא אומר לנו שתוקף השליטה של כוחות הרע זה בזמן שהאור של היום שלפני מתעמם ומתחיל הלילה. כשמתחיל הלילה אז הם יוצאים ופועלים ושולטים בכל עוצמתם. הם ממשיכים לשלוט עד הבוקר, אבל בחצות הלילה יש שפע רוחני עליון של הקדוש ברוך הוא שמאיר, מתחיל להאיר. זה עוד לא בא לידי ביטוי בבריאה הפיזית עד הבוקר, אבל ההתחלה של ההערה הזאת היא בחצות הלילה. ומחצות הלילה ואילך, בהדרגה, מתחילה להינטל בהדרגה השליטה מכוחות הטומאה. אמנם זה יקרה בפועל רק בבוקר, אבל יש משהו שמתחיל בחצות, אותה הערה שתבוא לידי ביטוי בעוצמתה בבוקר עם זריחת השמש, למעשה מתחילה כבר בחצות הלילה. אוקיי. ואנפיהם נגרשים, אז בחצות הלילה יש הערה שהקדוש ברוך הוא מאיר, ואז כוחות הרע מתחילים להסתלק, עוד לא בפועל, אבל ואנפיהם נגרשים ממקום היישוב. המקום שבו מקום יישוב זה מקום שבו נמצאים בני אדם. ומתחילה ההערה של היום להתעורר. זאת אומרת, הוא לא מדבר פה עכשיו על החושך הפיזי, אלא על האפקט של התומעה שנובעת כתוצאה מהחסך הזה של ההערה. אז הוא אומר, בחצות הלילה ההערה כן מתחילה, ואז האפקט של התומעה, האפקט התומעתי של הדברים, מתחיל לסגת. הוא מתחן את ההערה של היום להתעורר עד שמאיר היום ונמשך את ההשפעה הראויה ומתחדש בכל המציאות. אז ההתחדשות היא בעצם כשהשמש זורחת בבוקר. ואומנם, עניין השליטה הזאת ששולטים הכוחות האלה בלילה וגירושם שנגרשים היום, שימו לב עכשיו לנקודה הבאה כי אני מוסיף פה עוד דבר, עניין השליטה הזאת ששולטים הכוחות האלה בלילה וגירושם שנגרשים ביום, הנה הוא דבר מחוקק בטבע העולם וסדריו, זולת השליטה וההכנעה שמגעת להם במעשה האדם. פה חשוב לחדד את הדבר הזה. תראו, יש שני דברים. יש את בריאת הטוב והרע, שהקדוש ברוך הוא ברא את זה בלי קשר לפעולה שהאדם יפעל כאן. בעצם הבריאה יש טוב ורע, אור וחושך, הערה והסתר, בעצם הבריאה, בעצם טבעה של הבריאה שהקדוש ברוך הוא ברא. זה מה שהוא אומר כאן. ואומנם, עניין השליטה הזאת ששולטים הכוחות האלה בלילה וגירושם שנגרשים ביום, הנה הוא דבר מחוקק בטבע העולם וסדריו, זולת השליטה וההכנעה שמגעת להם במעשה האדם. זה מחוץ
עוד לפני שהאדם נכנס לתמונה מבחינת הבחירה החופשית שלו. כי בבחירה החופשית שלו הוא יכול להכניע את כוחות הרע אם הוא בוחר בטוב, והוא יכול לגרום להם תוספת אם הוא בוחר ברע. אז עכשיו הוא אומר, חוץ מעניין הבחירה של האדם וההשפעה שלו על המינון, העוצמה, הכוח של כוחות הטומאה מול כוחות הקדושה, הדבר טבוע בעצם סדרי הבריאה, שיש כוח לטומאה בלי קשר עכשיו למעשה האדם. אלא מה? למה זה מוכרח שזה יהיה כך? כדי לאפשר שדה לאדם בבחירתו. זאת אומרת, כדי לאפשר את הבחירה ואת האפקט של הבחירה, צריך שזה יהיה מסודר בסדר הבריאה. נראה שוב. ואומנם, עניין השליטה הזאת, ששולטים הכוחות האלה בלילה, כוחות הטומאה, וגירושם שנגרשים ביום, הנה הוא דבר מחוקק בטבע העולם מוסדריו, זולת השליטה וההכנעה שמגעת להם במעשה האדם, דיינו בבחירתו. וזה ששיערה החוכמה העליונה, שלהיות מציאות הטוב והרע האמיתי, שהוא הנמשך ממעשה הבחירה, כי הטוב והרע האמיתי, הרי אמרנו, התכלית של כל הבריאה הייתה לברוא אדם, כדי שהוא זה שיבחר להגביר את הטוב על הרע, או חלילה את הרע על הטוב. אז לכן, כדי שתהיה אפשרות מציאות של הטוב והרע האמיתי, שהוא הנמשך ממעשה בני הבחירה, צריך, וזה השדה, שבלעדיו לא הייתה מתאפשרת בחירה, צריך שיהיה העולם בחוקו הטבעי עלול לשליטת הרע בו. זאת אומרת, הוא צריך להיות במהות הבריאה, בסדר הבריאה שהקדש ברוך הוא ברא, היה צריך שיהיה אפשרות של הרע יוכל בפרק זמן מסוים לשלוט בעולם. באופן שכך יהיה אפשרות להתפשטות הרע הזה בחלקים ממנו, כמו להיעדר התפשטותם בו. זאת אומרת, הקדוש ברוך הוא ברר את הבריאה בעצמה באופן כזה שהוא נתן מקום לרע להתפשט ולשלוט בעולם בחלקים ממנו, כמו, והוא נתן לו אפשרות להתפשט בעולם בחלקים ממנו, זאת אומרת בחלק מסוים מהזמן, כמו להיעדר התפשטותו בהם. ואולם, לשיהיה זה, גזרה החוכמה העליונה, היות ראוי שבזמן עצמו יהיה חלק אחד שיינתן לו השליטה וההתפשטות מצד עצמו. אז בואו ננסה לסכם את זה. יש, הקדוש ברוך הוא ברא בריאה, כדי שתהיה שדה לבחירה החופשית. כדי שתהיה שדה לבחירה החופשית, צריך שיהיה בה טוב ורע. אז יש את עצם הטוב ואת עצם הרע, ועכשיו, בבריאה עצמה יש, הואיל והבריאה נמצאת תחת זמן, תחת, בראשית ברא אלוקים שהוא ברא את הזמן, הזמן זה היום והלילה, לכן הקדוש ברוך הוא ברא בזמן עצמו אפשרות לרע לשלוט. וזה זמן החושך, זמן הלילה. אז זה נמצא במהותו הטבעית של הבריאה, במהותה הטבעית של הבריאה, שהוא עלול לשליטת הרע בו, כלומר הוא נפעל כתוצאה מהרע ששולט בו, באופן שכך יהיה אפשרות להתפשטות הרע הזה בחלקים ממנו, כמו להיעדר התפשטותו בהם. יש לו זמן שהוא כן שולט וזמן שהוא לא שולט. ואולם לשיהיה זה, גזרה החוכמה העליונה היות ראוי שבזמן עצמו יהיה חלק אחד שיינתן לו שליטה והתפשטות מצד עצמו. והנה, הוא הכנה למה שאפשר שיינתן לו מצד מעשה האדם. זה צריך להיות במהותה של הבריאה, כדי שתהיה הכנה פה לאפשרות בחירה והשפעה של האדם על המינון, על הכמות, על העוצמה של הטוב והרע שיהיו בעולם. והנה הוא הכנה למה שאפשר שיינתן לו מצד מעשה האדם. ויהיה חלק אחר שייטול ממנו השליטה, ויהיה הזמנה למה שאפשר שיגרמו לו מעשיו של האדם להגביר את הטוב על הרע. והנה, שם הקדוש ברוך הוא שתי מציאויות חזקים, שהם האור והחושך. האור והחושך נמשכים מבחינת ההארה וההיעלם שביארנו בחלק א'. המושג שנקרא הארת פנים והסתר פנים, אז האור הפיזי בעולם
או יחידת היום ביממה, נמשכת מבחינת הארת הפנים של הקדוש ברוך הוא, והחושך, הלילה, מגיע מההיעלם, מהסתר הפנים. ונתן להם חלק בזמן, והיינו היום והלילה. ואחריהם, בעקבות זה, נמשכים שליטת כוחות הטומאה שזכרנו וגירושם. אז הם שולטים בלילה ומגורשים ביום, מגורשים משליטה ביום, והכל הזמנה לתולדות המעשים הוא כמו שזכרנו. אוקיי, אז עכשיו, מה הוא אמר פה בעצם? באות א', הוא מתאר לנו את העניין של שליטת כוחות הטומאה בלילה והסתלקותם כשמאיר היום. אוקיי. נמשיך הלאה, עוד בית. ואומנם, בהינתן שליטה זו אל כוחות הרע האלה, ובהתפשטם בעולם, נמצא חושכו של העולם מתרבה ומתחזק. והאדם גם הוא, ביותו שוכב על מיטתו, כשהוא ישן, הוא מתנתק מהעולם, אבל הוא לא יוצא מהעולם, הוא נמצא בעולם, רק הוא לא פעיל, הוא נח. עכשיו, מה קורה לאדם? כשהוא כביכול מתנתק מהעשייה בעולם, הוא לא פועל, הוא ישן. הוא נמצא על מיטתו, הוא נמצא בתוך העולם, אבל הוא נמצא בתוך הבריאה. בהינתן שליטה זו על כוחות הרע האלה ובהתפשטם בעולם, נמצא חושכו של העולם מתרבה ומתחזק, והאדם גם הוא, ביותו שוכב על מיטתו, גם עליו מתפשט התפשטות מן הטומאה המשוטטת, בשיעור שניתן לה כפי השייכות אשר לה בגופו, של האדם מצד חומריותו ויצר הרע שבו. זאת אומרת, האדם בנוי מגוף ומנשמה. החלק הנשמה זה דבר רוחני, והאפשרות של הרע להגיע אליו הוא מאוד מזערי. החלק הרוחני. אבל האדם נמצא בתוך גוף. הנשמה נמצאת בתוך גוף. והגוף הוא חומרי. ויש בו בגוף עצמו את יצר הרע. נכון שהוא לא פעיל עכשיו, הוא ישן. אבל עדיין, מכיוון שכוחות הטומאה והחושך פועלים בעולם, יש להם גם גישה בהתפשטות שלהם, ביכולת שלהם להגיע ולשלוט, יש להם שליטה על העולם וגם על החלק הפיזי באדם, זה החלק החומרי שלו, אז יש להם גישה מסוימת אל האדם עצמו, למרות שהוא עכשיו לא פעיל, הוא ישן על מיטתו, אבל בחלק הגופני שלו, שהוא חומרי ויש בו יצר הרע, אז יש פה הגעה של כוחות הטומאה אליו. ונוסף על זה, שכבר הוכן, עכשיו דבר נוסף, שגורם לכוחות הטומאה להשפיע על האדם בלילה, בזמן שהוא ישן, למרות שהוא ישן. תראו את הדבר הנוסף. ונוסף על זה, שכבר הוכן בסדרי ההנהגה, שביות האדם ישן, חלקי נשמתו העליונים מסתלקים ממנו. וכמו שזכרנו בחלק ב', ותואם טעם מיטה במקצת. כלומר, האדם במצב של העירות שלו, יש לו גוף ונשמה, והנשמה נמצאת באדם באופן, הזכרנו אם אתם זוכרים שיש בנשמה חמישה חלקים, נרן, חי, נפש, רוח, נשמה, חיה ויחידה. שלושת החלקים התחתונים הם חלקים שיכולים להיות באדם, הנרן, נפש, רוח, נשמה. הנפש חייבת להיות באדם כל הזמן, לאורך כל ימי חייו. הרוח והנשמה יכולים להיות בו ויכולים שלא להיות בו, תלוי במדרגה הרוחנית שבה הוא נמצא. בכל מקרה, בלילה, גם כשהרוח והנשמה נמצאים באדם במהלך היום, בלילה הם מתנתקים קצת מן האדם. אתם זוכרים, הוא דיבר על זה כשהוא דיבר על החלומות וכן הלאה, בחלק ב'. בחלק ב', בחלק ג', אז חלקי הנשמה העליונים מסתלקים ממנו, הוא נשאר רק עם הנפש, ותואם טעם מיטה במקצת, והוא מה שכתבו חכמנו זיכרונם לברכה, שינה אחד משישים במיטה. כביכול, אחד חלקי שישים במיטה, זה המצב של שינה. מה קורה אז? בתוך האדם עצמו, מכיוון שהחלקים העליונים מסתלקים ממנו או משתחררים ממנו במידה מסוימת, אז יש בו פחות הארה, פחות קדושה. ונמצא שאז מתגבר יותר בגופו החושך
בהיעדר אור הנשמה המזכך אותו. כי כשהנשמה, החלקים בנשמה שנמצאים באדם, כשהם נמצאים בה, הם עצם נוכחותם מזככת אותו, והיא משקל נגד, כנגד החומר שנמצא בתוכו, ויש לו הערה. אבל כשהוא ישן והחלקים האלה מסתלקים, אז יש תגבורת טבעית בתוך האדם עצמו של החומר על הרוח. וזה מה שהוא אומר כאן. ונמצא שאז מתגבר יותר בגופו החושך בהיעדר אור הנשמה המזכך אותו. על כן, נמצא שם, אז הועיל וכך, נמצא שם בית כניסה יותר אל התומעה ששולטת בעולם בלילה לשרות עליו. והוא עניין רוח הרעה שפרשו זיכרונם לברכה ששורה על הידיים. עכשיו, מכלל גוף האדם, כמו שאמרנו, האדם בכללו, כשהחלקים העליונים של הנשמה מסתלקים ממנו, הוא יותר חומר, המאזן בין חומר לרוח הוא לטובת החומר עכשיו. ולכן, כוחות הטומאה שנמצאים מסביב, יש להם שליטה על הגוף של האדם, אבל שימו לב, הרוח הטומאה הזאת שולטת באדם רק על הידיים, רק על היד, על היד, מפה עד פה. שם נמצא אפשרות השליטה של הרוח, של הרוח הטומאה על האדם, היא בידיים. למה בידיים? הידיים הם האיברים באדם שמייצרים את הקשר בין האדם לבין הבריאה, לבין העולם. אני מדבר עכשיו כשהוא ער. בידיים אנחנו, הידיים בעצם הם הדבר החיצוני ביותר של המגע שבין האדם עצמו לבין כל המציאות שמסביבו, הפיזית. הידיים הם אלה שמקשרות בין האדם לבין כל מה שנמצא בסביבתו. ולכן הידיים הם החלק החומרי באדם שנמצא במגע עם המציאות הפיזיקלית שמסביבו. ולכן שמה בלילה, כשכוחות הטומאה שולטים על המציאות הפיזית, על הבריאה, אז הם מגיעים אל החלק המקשר בין האדם לבין העולם, שזה הידיים. אז זה מה שהוא אומר. נראה. ונמצא שאז בזמן השינה מתגבר יותר בגופו החושך, בהיעדר אור הנשמה המזכך אותו, על כן נמצא שם בית כניסה יותר אל הטומאה לשרות עליו, והוא עניין רוח הרעה שפרשו זיכרונם לברכה ששורה על הידיים. אך שרותה על הידיים ולא על מקום אחר, רק על הידיים, בגוף האדם, כי זה השיעור וזה הגבול שהגבילה לה החוכמה העליונה מה שתשרה על האדם, שהוא הנאות לפי מצבו בעולם לא פחות ולא יותר. מה זה שהוא הנאות לפי מצבו בעולם? האדם במצב של מה שנקרא העולם הזה, שזה עולם הבחירה, צריך את הקשר בינו לבין העולם באמצעות הידיים, זה בזמן הערות שלו כשהוא ער, ולכן גם בלילה הרוח הטומאה ששורה בעולם מגיעה גם אל נקודת התפיסה של האדם בעולם, שזה הידיים. אז זה קורה בלילה. וזה רק עד היד, עד סוף היד, וזה הגבול ששיערה החוכמה העליונה והגבילה לרוח הטומאה לשרות על האדם. שהוא הנאות לפי מצבו בעולם, לא פחות ולא יותר. ושוב, אנחנו עדיין בתיאור של כוח הרע והטומאה בעולם, בבריאה עצמה. עכשיו, באות ג' הוא מתחיל לבאר את הפעולות שאנחנו צריכים לעשות, בהתאם או במתואם עם העובדה שבלילה היה שליטה לכוחות הטומאה באדם, בעולם, והם שלטו גם על האדם, אבל רק בידיים, כמו שהוא ביאר עכשיו. אז נראית עוד ג' והנה, הכינה החוכמה העליונה לאדם מה שהשתדל בו בבוקר והתרומם ממה שנשפל במצב הלילה. האפקט הזה של שליטת כוחות הטומאה בלילה, האפקט הזה יש דרך, יש אפקט וצריך לנטרל אותו. אז איך עושים את זה?
והנה הכינה החוכמה העליונה לאדם מה שהסתדל בו בבוקר, זה הדבר שקשור לבחירה של האדם, פעולה שהאדם צריך לעשות בבוקר כשהוא מתעורר משנתו, ויתרומם ממה שנשפל במצב הלילה, להיטהר ממה שנטמא. וכן, ישוב וירומם העולם כולו ממה שנשפל, ויעיר אותו מן החושך שהוחשך. אולי נסביר גם את הנקודה הזאת. האדם הוא חלק מהבריאה. אבל הייחודיות של האדם זה שהוא בעל בחירה, מה שאין כן כל יתר הנבראים בעולם, אין להם בחירה. והואיל והאדם הוא בעל שכל ובעל בחירה, הוא מסוגל להבין את הדברים האלה שיש בעולם כוחות נגטיביים וכוחות פוזיטיביים, והוא צריך לבחור בטוב ולסלק את כוחות הרע ואת כוחות הטומאה. אז כשאדם יודע את זה והוא מבין למשל את הדבר הזה שהוא הסביר לנו כאן, שצריך להשתחרר מהטומאת היתר שחלה על העולם וגם על האדם בזמן הלילה, ברגע שהוא יעשה את הפעולה שעוד מעט הוא יתאר אותה, שעניינה לסלק מעצמו את האפקט של הטומאה שהיה או שרה בלילה על גופו, דהיינו על הידיים שלו, כשהוא עושה את זה הוא לא רק פועל על עצמו, אלא הוא פועל על העולם כולו. כלומר, כשהוא מסלק את הטומאה מידיו, אז הוא עושה פה פעולה בחירית, שהיא אקסקלוסיבית לאדם, כי הוא היצור היחיד האינטליגנטי בתוך הבריאה, והוא בעצם פועל בשם הבריאה כולה, לא רק בשם עצמו. ולכן הפעולה שהוא יתאר עוד מעט, שעניינה לסלק את אותה טומאה שחלה על הידיים, משפיעה לא רק על האדם, אלא על העולם כולו. אז כשהוא משתדל בבוקר, משתדל הכוונה, עושה את אותה פעולה שעוד רגע הוא יזכיר אותה, והתרומם ממה שנשפל במצב הלילה, להיתאר ממה שנטמא, אז באותה מידה הוא לא רק מתאר את עצמו, וכן ישוב וירומם העולם כולו ממה שנשפל, ויעיר אותו מן החושך שהוחשך. ועניין זה כולו נכלל בתקנות המתקנות לזמן הקימה, אז יש תקנות שתוקנו לזמן הקימה מן הפעולות ומן הדיבורים, וכמו שנבאר בסייעתא דשמיא, שהם כוללות שני דברים, פעולות ודיבורים. כבר הזכרנו בעבר שהשדות שבהם יש אפשרות פעולה לאדם כוללים שלוש מערכות, וזה המחשבה, הדיבור והמעשה. אז יש את המעשה, שזה הפעולות, ויש את הדיבורים, ויש את המחשבה. עכשיו, אנחנו מצווים, והתקנות המתוקנות לנו בצורה הנכונה של להתחיל את היום, להתעורר ולצאת מהמצב של הלילה למצב היום, כוללות את הדברים הבאים, ועכשיו בעוד ד' הוא מבאר את הפעולות. והנה, הפועל הראשון, הדבר הראשון שאדם עושה ברמת הפעולה, בבוקר הוא טהרת הידיים. אני אולי אזכיר פה משהו שהוא לא מזכיר. אמרנו שיש דיבור, יש מחשבה, דיבור ומעשה. עכשיו הוא רוצה לדבר פה על הפעולות, אבל גם ברמת המחשבה והדיבור יש פעולה ראשונית שעושים עוד לפני שמטהרים את הידיים. זאת אומרת נטילת ידיים של הבוקר. וזה אמירת מודה אני. זה דיבור. מודה אני לפניך שהחזרת בי נשמתי בחמלה רבה אמונתך, ואפשר וצריך להגיד את זה לפני נטילת ידיים, כי לא מזכירים פה את שם השם. פשוט האדם יוצא ממצב של שינה, שזה מצב שהוא לא בהכרה של המציאות שמסביבו. עכשיו ברגע שהוא חוזר להכרה, מתעורר בבוקר, אז ברמת המחשבה הוא צריך לזכור שזה לא דבר אוטומטי, זה לא דבר מובן מאליו שהוא קם בבוקר, הקדוש ברוך הוא החזיר לו את הנשמה, אז הוא צריך גם לחשוב את זה וגם לומר את זה, וזה המודה אני לפניך שהחזרת בי נשמתי בחמלה רבה אמונתך. הפעולה הראשונה שצריך לעשות אחרי זה, זה טהרת הידיים. וזאת, זה מה שהוא מתאר כאן בעוד ד'. והנה, הפועל הראשון הוא טהרת הידיים, כי הנה, הם שנטמאו ושרתה עליהם רוח הרעה, כמו שהוא תיאר לפני זה, ולכן צריך לגרשם מהם ולטהרם. והנה, חקק הבורא יתברך שיגורש מהם, כלומר, הרוח הטומאה תגורש מן הידיים, על ידי הנטילה הראויה.
כמו שלימדונו חכמינו זיכרונם לברכה. אז כאן יש תקנה של חז"ל. מצוות נטילת ידיים היא מצווה דרבנן, היא לא מצווה דאורייתא. לכן הוא דיבר על התיקונים של הפעולות שנדרשות. התיקון הוא נטילת ידיים ראויה. מה זה נטילת הנטילה הראויה? הנטילה הראויה היא שלוש פעמים על כל יד לסירוגין. שלוש פעמים על כל יד לסירוגין. הפעולה הזאת, כשהיא נעשית בצורה תקינה, שהמים מכסים את כל היד, לא רק את קצות האצבעות, אלא את כל היד, זה הדבר שמסלק את הטומאה הזאת. והנה, חקק הבורא יתברך שיגורש מן הידיים על ידי הנטילה הראויה, כמו שלימדונו חכמנו זיכרונם לברכה, ונמצא, כל גופו של האדם נטהר בזה. כמו שכולו היה נטמא מהשראת הרוח רעה על הידיים, כלומר, לפני שאדם נוטל ידיים, אז אמנם הטומאה היא רק על הידיים, אבל הידיים מחוברות לגוף. ולכן יש השפעת טומאה על כל הגוף, למרות שהטומאה שורה על הידיים בלבד. ולכן, נטילת הידיים שהיא רק נטילת ידיים, זה לא טבילה במקווה. זה נטילת הידיים. נטילת הידיים דייה כדי לסלק את זה מן הידיים, וממילא כל הגוף נטהר. כי כל הגוף היה טמא לפני הנטילה, בגלל שהגוף מחובר לידיים. ולכן, אם מסלקים את הדבר שנמצא על הידיים, ממילא כל הגוף נטהר. והנה חקק הבורא יתברך שיגורש מהם על ידי הנטילה הראויה, כמו שלימדונו חכמנו זיכרונם לברכה, ונמצא כל גופו של האדם נטהר בזה, כמו שכולו היה נטמא מהשראת של הרוח רעה עליהם. וכן, בעניין הזה גם כן תיקון לכל הבריאה כולה, להיטהר מטומאת הלילה ולצאת מחשכתה, שזה כאמור, האדם הוא נברא בין כל הנבראים בבריאה, אבל הוא הנברא היחיד שהוא בעל שכל ובעל בחירה. ולכן הפעולה שלו היא לא רק אפקטית עליו, כמו שסילוק הטומאה מן הידיים מתארת את כל גופו של האדם, אז סילוק הטומאה מן הידיים מתאר לא רק את גופו של האדם, אלא גם את כל הבריאה שבתוכו הוא נמצא. והנה, חיברו לזה גם כן, חז"ל, נקות האדם את גופו בהיפנותו. יש עניין של האדם ינקה את גופו פיזית לפני שהוא מתקרב והולך לפגישה עם הקדוש ברוך הוא. וזה תפילת שחרית, כן? אז לכן זה מחובר לזה. נטילת הידיים זה כדי לסלק את הטומאה הרוחנית. אבל בד בבד, כשמסלקים את הטומאה הרוחנית, צריך גם לסלק את הפסולת הפיזית. ולכן זה מחובר לזה, נטילת ידיים והיפנותו של האדם מהפסולת הפיזית שהצטברה במהלך הלילה, העיכול וכן הלאה. והנה חיברו לזה גם כן נקות האדם את גופו בהיפנותו ונמצא כולו מתאהר. כולו הכוונה היא על שני חלקיו, החלק הפיזי והחלק הרוחני, מתאהר ומזדמן להתקרב לפני בוראו. וכך בעצם, כשאנחנו לוקחים בחשבון את האינפורמציה הזאת שיש בעולם כוח נגטיבי, כוח פוזיטיבי, כוח טומאה ששולט בזמן החסך, בזמן החושך, בזמן הלילה. אז ממילא כשאנחנו מתחילים את היום, אנחנו לוקחים את זה בחשבון מבחינת האופן שבו אנחנו מתחילים את היום, ואכן יהודי מתחיל את היום עם אמירת מודה אני, נטילת ידיים ותיקון גופו, היפנותו כדי לעמוד לפני בוראו. אוקיי, אז כאן הוא הסביר בעצם מתחילת הפרק עד כאן את עניין נטילת ידיים. כפעולה ראשונית שאדם עושה בבוקר. כפעולה. דיבור אמרנו, מודה אני, אבל הפעולה הראשונית זה זה. עכשיו הוא עובר לשתי מצוות, וזה מצוות הנחת תפילין וציצית. האות ה', ואולם, אחר זה יבואו שני מעשים, אחר זה, יבואו שני מעשים, אשר כבר הם בעצמם מכלל התרי"ג מצוות. כי נטילת ידיים וכל הדברים האלה, היפנות האדם וכן הלאה, זה לא מצוות מתוך ה-613 מצוות בתורה. זה תקנות שחז"ל תקנו לנו כדי להכין את עצמנו לקראת היום. מה הם שתי המצוות הראשונות שאנחנו עושים ביום? מצוות מן התורה, מכלל תרי"ג המצוות, זה הציצית והתפילין. ואולם אחר זה יבואו שני מעשים, אשר כבר הם בעצמם מכלל תרי"ג המצוות,
ומתחברים עם תיקוני התפילה להשלמת העבודה היומית. התפילה זה דיבור, דיבור ומחשבה. המצוות האלה זה מצוות מעשיות, שצריך לעשות פעולה. זוכרים, יש מחשבה, דיבור ומעשה. אז עכשיו הוא מדבר על המעשים, ואולם אחר זה, אחרי נטילת ידיים, יבואו שני מעשים אשר כבר הם בעצמם מכלל התרי"ג מצוות, ומתחברים עם תיקוני התפילה. כי לכאורה זה שני דברים שונים. תפילה זה תפילה, והמצוות האלה הם מצוות, רק הם מחוברים, ומתחברים עם תיקוני התפילה להשלמת העבודה היומית, והם הציצית והתפילים. ונבאר בתחילה עניינם הפרטי, ואחר כך נבאר מדרגתם בתיקוני העבודה היומית שזכרנו. כי כמו לאורך כל החלק הזה הוא רוצה להסביר איך עבודת בוראינו, זו הכותרת של חלק ד', עבודת בוראינו, איך עבודת המצוות מחוברת, זה לא פעולה סתמית, אלא היא מחוברת למבנה של הבריאה. אז קודם כל עכשיו הוא אומר, אני הולך לנגוע בעניין של המצוות המעשיות הראשונות ביום, שזה הטלית והתפילין. קודם כל אני אבאר אותם בפני עצמם, ואחרי זה אני אראה איך זה משתלב בתוך העבודה, או האפקט של הפעולה של האדם על הבריאה. הוא נבאר בתחילה עניינם הפרטי, ואחר כך נבאר מדרגתם בתיקוני העבודה היומית שזכרנו. האות וב, עניין הציצית. כדאי לשים לב לזה, כי שוב, זה דברים שאנחנו עושים באופן אוטומטי, ואנחנו לא מבינים את המשמעות שמאחוריהם, והלימוד של הדברים האלה כאן, כמו שלמדנו ביחס לקריאת שמע וביחס לתפילה, זה נותן האינפורמציה שהוא מסר לנו שם על עניין קריאת שמע ותפילה, כשלומדים אותה, היא נותנת משמעות אחרת לאמירה של דברים שאנחנו לא הבנו לפני זה מה זה אומר. אז עכשיו בואו נראה מה הוא מבאר כאן על עניין הציצית והתפילין. האות וב, עניין הציצית הוא... כי הנה, רצה האדון ברוך הוא, יש כאן אינפורמציה מאוד חשובה, רצה האדון ברוך הוא שיהיו ישראל מתוקנים בכל בחינותיהם בענייני קדושה. כבר הזכרנו שכשהקדוש ברוך הוא, אני חושב שהזכרנו, שכשהקדוש ברוך הוא הציע לנו את התורה במעמד הר סיני, שזה אגב פרשת השבוע, אז הוא אמר למשה, ואתם תהיו לי ממלכת כהנים וגוי קדוש. יותר מאוחר בתורה, בפרשת קדושים, קדושים תהיו כי קדוש אני השם אלוהיכם. והתקדישתם והייתם קדושים. איך פרקטית נהיים קדושים? באמצעות המצוות. אנחנו אומרים לפני כל מצווה, אשר קידשנו במצוותיו. במה קידשנו? במצוותיו. אז זה דבר כללי, ביחס לכל המצוות כולם, תרי"ג המצוות, עניינם קדושה. עכשיו, הואיל והקדוש ברוך הוא רצה שישראל יהיו מתוקנים בכל בחינותיהם בענייני קדושה. מה זה בכל בחינותיהם? נראה. ועל כן נתן להם מצוות לכל זמניהם וכפי כל מקריהם. זמניהם זה זמנים, שבתות, ימים טובים, זמנים... או יום רגיל, זה זמניהם, כל מקרים זה כל הפעולות שהם עושים או הדברים שקורים להם. ועל כן נתן להם מצוות לכל זמניהם וכפי כל מקרים, כדי שיתוקנו בכולם. והנה, מכלל מה של האדם הוא המלבושים שהוא לובש. מאז חטא אדם הראשון, האדם צריך להתלבש. צריך להתלבש. ולכן, כשהוא קם בבוקר, הוא מתלבש. כדי לצאת לעבודת יומו. והנה, מכלל מה של האדם הוא המלבושים שהוא לובש. ולמען גם הם יתוקנו בקדושה, ציווה שיושם בהם הציצית. אז הציצית, הפתילים של הציצית, מקדשים את הלבוש של האדם. הלבוש אופף את האדם מבחוץ, ובעצם האדם שם את עצמו בתוך מעטפת של קדושה, כשהוא מצרף את הציצית לבגדים. עכשיו, כל בני אדם בעולם, פעם אפשר היה להגיד את זה, היום זה קצת פחות, אבל כמעט כל בני אדם בעולם מרגישים שהם צריכים להתלבש לפני שהם יוצאים החוצה. יהודי לא רק מתלבש בלבוש של כל בני אדם בעולם, אלא הוא מצרף לזה את הציצית, שזה הקדושה.
אז הציצית מקדשת את הבגד שאופפת את האדם. אם אלה האדם נמצא בתוך כביכול מעטפת רוח פיזית מקודשת, שזה הלבוש. והנה, מכלל מה של האדם הוא המלבושים שהוא לובש, ולמען גם הם יתוקנו בקדושה, צובה שיושם בהם הציצית, ואז נמצאים נתקנים בקודש. אז זה דבר אחד, בקשר לעניין הציצית. אבל יש פה עניין עמוק יותר. ועניין עמוק מזה נכלל עוד במצווה זו. והוא, היות האדם נסמן לאלוקיו כעבד לאדונו. בוא נסביר את זה קצת באופן שזה יהיה יותר ברור. אני אתן משל או דוגמה. אדם קם בבוקר, אז כאמור, כל בני האדם שחיים בצורה נורמלית, והם קמים ממיטתם ויוצאים מבתיהם לעבודת יומם, הם נתקלים בבני אדם אחרים, אז רוב בני האדם, פעם זה היה כל, היום זה רוב, השפויים מרגישים שהם צריכים לחסות את גופם. אז הדבר שהוא הזכיר קודם לכן, זה שיהודי לא רק מחסה את גופו, אלא הוא גם מקדש את בגדיו. אבל יש פה עוד דבר. והדבר הנוסף הוא, שיהודי, אם נמשיל את זה, אמרנו, דיברנו על משל, נתאר לעצמנו חייל, או שוטר, או טייס, שיוצא החוצה לעבודתו. הוא לובש מדים. הוא לובש בגדים, המדים הם בגדים. הם משמשים כבגדים, אבל הם משמשים עוד דבר, כמדים. ועניינם של המדים זה שהלבוש שלו מראה לאנשים מסביבו את התפקיד שלו, את הייעוד שלו. מדהים. וזה הדבר שהוא מוסיף כאן. חוץ מהקדושה בבגדים, הציצית זה המדהים של היהודי. זה העניין העמוק. ועניין עמוק מזה נכלל עוד במצווה זו, והוא היות האדם נסמן לאלוקיו. הוא מסומן, הוא מסמן את עצמו בשביל עצמו ובשביל האחרים, כאשר הוא גאה להיות מה שהוא. כמו שטייס מאוד גאה בכנפי הטייס, או בקומטה, או במדים, לא חשוב מה. אז זה העניין העמוק יותר. עכשיו, למה זה חשוב? זה לא חשוב רק כדי לשדר את זה לסביבה. זה בעיקר חשוב כדי לשדר את זה לעצמו. אנשים לא לובשים סתם. אנשים לובשים בגדים שמבחינתם הם בעצם כרטיס ביקור או כרטיס זיהוי. הם מזדהים באמצעות הבגדים. ניתן שתי דוגמאות קיצוניות. כשאדם, נגיד, הולך לעשות, להתעסק בספורט, אז הוא לובש טרנינג, הוא לובש מכנסיים קצרים ונעלי ספורט. אותו אדם עצמו, אם נניח במקצועו הוא רופא או עורך דין, ילבש חלוק לבן. או ילבש בגדי חליפה מכובדת שמקובל באותו זמן שככה עורכי דין מתלבשים. הוא לא יבוא לאולם בית המשפט כעורך דין עם מכנסיים קצרים. זאת אומרת, הלבוש הוא בעצם גם לשדר מי אני. לא רק לסביבה, אלא בעיקר לעצמי. אני לובש דברים שאני מזדהה איתם. כשאני הולך לקנות בגדים, אז אני יכול או לקנות ג'ינס, כי אני רוצה להיראות קול כזה, או לקנות בגדים מחוייתים יותר, מכובדים יותר, תלוי איך אני תופס את עצמי. ואדם שהוא ספורטאי, לא ילבש, הוא ירגיש לא נוח עם בגדים מחוייתים ומכובדים. והוא עדין, אדם שמרגיש מכובד, לא יסתובב עם מכנסיים קצרים וקפקפים, זה לא מכובד. זאת אומרת, ביחס להרגשה של האדם עם עצמו. אז מעבר לזה שזה מסמן לאחרים מי אני, זה מסמן לעצמי מי אני. זה העניין העמוק כאן של הציצית. ועניין עמוק מזה נכלל עוד במצווה זו, והוא, היות האדם נסמן לאלוקיו כעבד לאדונו, והרי זה מכלל קבלת הוא לא יתברך וישתעבד אליו יתברך. זאת אומרת, השמת הציצית בבגדים היא ביטוי מעשי של הרעיון של קבלת עול מלכות שמיים.
כשאני שם את הציצית, אני מסמן את עצמי בפני הקדוש ברוך הוא, לעצמי כנמצא תחת עולו, דהיינו כגאה בייעודו ובתפקידו, כמו שהטייס להבדיל גאה בתפקידו. ועניין עמוק מזה נכלל עוד במצווה זו, והוא היות האדם נסמן לאלוהיו כעבד לאדונו, והרי זה מכלל קבלת הוא לא יתברך וישתעבד אליו יתברך. והנה, ניתן לאדם להיות מתקן את כל הבריאה כמבואר בחלק א', וכמו שאמרנו קודם לכן, הוא הזכיר את זה גם לפני זה בקשר לנטילת ידיים, הפעולה הזאת היא פעולה של האדם כאילו על עצמו, אבל הוא הנציג של כל הבריאה, וכשהוא עושה את זה ומסמן את עצמו כמשועבד לייעודו בעבודת הבורא, הוא מתקן את כל הבריאה כולה. והנה ניתן לאדם להיות מתקן את כל הבריאה כמבואר בחלק א', ונמצא שהוא עובד עבודתו של הבורא ועוסק במלאכתו. זאת אומרת, הוא אכן לובש מדים כדי לעשות את הפעולה שהיא תיקון הבריאה. זה נקרא שהוא עושה, עושה את עבודתו יתברך ועוסק במלאכתו, שהוא העמיד הבריאה. ומהי המלאכה? מהי העבודה? מה זה נקרא ולעובדו? מה התכלית? שהוא העמיד הבריאה אשר ברא הבורא על המצב הנרצה ממנו יתברך. ואולם, זה יוצא ממעשה האדם ופעולותיו שיפעל כפי התורה והמצווה שעליו. זאת אומרת, כשאדם עושה מצווה, הוא שם את הבריאה בצורה הנכונה שהקדוש ברוך הוא רוצה שבני האדם יפעלו כדי לעשות את זה. אמנם, כלל כל העבודה, כל המצוות כולם, עומד על יסוד אחד, שהוא היות האדם, עבדו של הבורא יתברך, שנמסתר לו העניין הזה של תיקון הבריאה והופקד בידו. שעל כן הדבר הזה מצליח בידו, ומעשיו מגיעים להוליד התולדות האלה. זאת אומרת, מכיוון שהאדם הוא בעל הבחירה היחיד, רק הוא יכול לתקן את הבריאה, אז אם הוא יעשה את זה, ויקבל על עצמו להיות עבדו של הבורא, אז הדבר הזה, האפקט של תיקון הבריאה, יצליח בידו. אמנם, כלל כל העבודה הזאת עומד על יסוד אחד, שהוא היות האדם עבדו של הקדוש ברוך של הבורא יתברך, שנמסר לו העניין הזה של תיקון הבריאה והופקד בידו. האדם מבין את זה, שהוא במעשיו שם את הבריאה במצב הנרצה, אז בגלל שהאדם עושה את הפעולה הזאת, על כן הדבר הזה מצליח בידו, ומעשיו מגיעים להוליד את התולדות האלה. זאת אומרת, האדם צריך להיות מודע לזה ולהבין שזה מה שהוא עושה בכל מצווה שהוא עושה, וכשהוא עושה את זה, אז, עם הכוונה הזאת, אז מעשיו יש להם את האפקט הזה שהם שמים את העולם או את הפרטים בעולם במצב הנרצה. ואולם, כלל מציאות היות מסע זה על האדם, נקרא עולו יתברך שעליו. הדבר הזה, זה מה שנקרא קבלת עול מלכות שמיים, כי יש פה משל בין עבד ואדונו. כעול האדון על עבדו. ודבר זה מתחזק על ידי פרטים ידועים, ספציפיים, שתלאו האדון ברוך הוא בהם. כלומר, כל העבודה, כל המצוות כולן, נקראות עבודת השם, וכל עניינם של כל המצוות, זה המצב שאני לוקח על עצמי את המשימה שהקדוש ברוך הוא הטיל עליי, כן? אבל יש דברים ספציפיים מסוימים שהקדוש ברוך הוא תלה בהם את העניין הזה. ודבר זה מתחזק על ידי פרטים ידועים שתלאו האדון ברוך הוא בהם, ומכללם הרישום והציון בציון זה של הציצית. אז כשאדם לובש את הציצית, הציצית עצמה מציינת אותו ויוצרת את הרישום, את הרושם, את האפקט של קבלת עול מלכות שמיים. ואומנם, מלבד היות הדבר הזה מצווה תמידית. עכשיו, הוא מוסיף פה עוד דבר. העניין של ציצית הוא לא קשור לתפילה. זה שני דברים שונים. יש ציצית ויש תפילה. ציצית, אדם מחויב בה בכל זמן שהוא לובש לבוש. זאת אומרת, כל היום. אז הלבוש שהוא לובש ביום מחייב ציצית. בלי קשר לתפילה. אבל, מכיוון שהוא שם את הציצית כשהוא מתחיל את היום, וכשהוא מתחיל את היום, עוד לפני שהוא יוצא לעבודתו, הוא הולך לפגישה עם הבורא בתפילה, לכן חז"ל צרפו את שני הדברים האלה כשלעצמם הם שני דברים נפרדים. בואו נראה. ואומנם, מלבד היות הדבר הזה דיינו מצווה ציצית, מצווה תמידית, כל עוד האדם לבוש הוא צריך שיהיה לו ציצית.
עשו ממנו חכמנו, זיכרונם לברכה, תיקון מתיקוני התפילה. והוא להיות מתעטף בטלית להתפלל בו. חוץ מהציצית שלובשים מתחת לבגדים, יש את הטלית שכשעומדים לפני הבורא בבוקר, לא בתפילת מנחה, לא בתפילת ערבית, אלא אם כן זה שליח ציבור, אבל בתפילת שחרית מתפללים עם טלית שיש בציצית ומברכים את ברכת הציצית תוך כדי, כלומר, כחלק מעניין התחלת התפילה. ואומנם, מלבד להיות מצוות ציצית דבר שהוא מצווה תמידית לאורך כל היום, זה הציצית שלובשים תחת הבגדים, עשו ממנו חכמנו זיכרונם לברכה תיקון מתיקוני התפילה, והוא להיות מתעטף בטלית להתפלל בו. והתיקון הוא קבלת העול שזכרנו. להיות בכוח זה תופס ואוחז במלאכתו יתברך, דהיינו תיקון העולם הוא כמו שזכרנו. אז זה עניינה של הציצית. הציצית זה בעצם ציון. האדם מציין את עצמו כמקבל עול מלכות שמיים, וכשהוא בעיקר עומד בבוקר בתפילה, אז הוא לבוש עם הציצית הזאת, זה בעצם האפקט של הציצית. בואו נראה גם את העניין של התפילין, וכנראה לא נספיק יותר מזה עכשיו, אבל העוד זין, התפילין. אך עניין התפילין הוא יותר גדול מן הציצית הרבה. הוא יסביר את ההבדל. אז את הציצית הוא הסביר מה שהוא הסביר. הציצית זה מין לבוש כזה שלובשים וכדי לסמן את האדם כמקבל עול מלכות שמיים. ועושה את הפעולה שעניינה תיקון העולם. מה עניין התפילין? אך עניין התפילין הוא יותר גדול מן הציצית הרבה. במה? והוא, כי נתן הבורא יתברך לישראל שיהיו ממשיכים עליהם המשך ממש מקדושתו יתברך ויתעטרו בו. באופן שכל בחינותיהם הנפשיות והגופיות יתייחסו תחת האור הגדול הזה ויתוקנו בו תיקון גדול, תיקון גדול בתפילין, והוא מה שאמר הכתוב, וראו כל עמי הארץ כי שם השם נקרא עליך. עליך. התפילין זה לא לבוש. הציצית זה לבוש שהיא מחוץ לאדם, כן? התפילין זה לא לבוש. התפילין זה פרשיות, ארבע פרשיות, שכתובים בהם היסודות של היהדות. שמע ישראל השם אלוקינו השם אחד, והיה עם שמוע, קדש והיה כביאך, שזה יציאת מצרים. ויש קדושה בפרשיות האלה של התפילין, שכשעכשיו אדם לוקח חלק מהתורה, הוא לוקח חלק מהתורה ומצרף אותה לגוף שלו. פסוקים, פסוקי תורה, פסוקים שמדברים או מתארים את האמיתות היסודיות בבריאה, שיש בורא אחד לבריאה, שהוא התגלה בסיני ונתן לנו מצוות ואנחנו קיבלנו עלינו את המצוות, שהוא הוציא אותנו ממצרים. כל אלה פסוקים בתורה, אנחנו מצרפים אותם לגופנו עם הנחת התפילין, וזה הדבר שהוא אומר כאן, והוא כי נתן הבורא יתברך לישראל, רק לעם ישראל, שיהיו ממשיכים עליהם המשך ממש מקדושתו יתברך ויתעטרו בו. כשאני שם עליי חלק מהתורה, את אותם פרשיות שהקדוש ברוך הוא ציווה לשים, אז אני מושך אליי את הקדושה האלוקית בהנחת התפילין. שיהיו ממשיכים עליהם המשך ממש מקדושתו יתברך ויתעטרו בו, באופן שכל בחינותיהם, הנפשיות, הרוחניות והגופניות, כי שמים את זה על הגוף, יתייחסו אל תחת האור הגדול הזה ויתוקנו בו תיקון גדול. והוא מה שאמר הכתוב, שזה, הפסוק הזה נאמר על התפילין, וראו כל עמי הארץ כי שם השם נקרא עליך. עליך, אתה שם עליך את התפילין. שם השם שנמצא בתפילין נקרא עליך. אז המשך הפסוק, וראו כל עמי הארץ, כלומר כל אומות העולם, כי שם השם נקרא עליך, על עם ישראל, ויראו ממכה. יהיה להם יראת כבוד, מכיוון שאתה נציג הקדוש ברוך הוא, ויש עליך את האור האלוקי, שאתה עכשיו, הוא נמצא עליך, שם השם נקרא עליך. ותלה עניין זה, במצווה זו, דהיינו במצווה תפילין, בכל הלכותיה ופרטותיה, כי התפילין גם צריכים להיות קשרות. זאת אומרת, זה צריך להיות כתוב נכון, בכתב, ראוי שזה יהיה כתב שנבדק, והתפילין צריכים להיות בבתים שהם בנויים בצורה הנכונה,
ובצבע הנכון, עם כל הפרטים, וללבוש אותם בנקיות ובטהרה וכן הלאה. אז זה העניין של כל הלכותיה ופרטותיה. ותלה העניין הזה, העניין הזה של המשכת הקדושה האלוקית על הגוף והנשמה של האדם, תלה עניין זה במצווה זו, במצווה תפילין, בכל הלכותיה ופרטותיה. עכשיו, שימו לב, הוא מסביר פה עכשיו את ההבחנות בין תפילין של יד ותפילין של ראש. ואומנם, שני איברים ראשיים נמצאים באדם. ראשיים, מרכזיים, חשובים. שני איברים, מתוך תרי"ג האיברים, מתוך רמ"ח האיברים ושס"ה הגידים, יש שני איברים מרכזיים. ואומנם שני איברים ראשיים נמצאים באדם, ובהם הנשמה מתגברת תגבורת גדול. שם הנשמה נוכחת באופן משמעותי יותר, בשני האיברים האלה. מה הם? והם המוח והלב. וציווה הבורא יתברך, שימשך האור הזה, האור של מה שנקרא המשך קדושתו יתברך, האור הזה, וציווה הבורא יתברך שימשך האור הזה על המוח, תחילה, על ידי תפילה של ראש. כלומר, תחילה הכוונה היא, האור שיורד, הוא מתחבר לאדם במקום הראשון, זה בחלק הגבוה בגופו, שזה המוח. אז תחילה על ידי תפילה של ראש, ויתוקן בו המוח והחלק הרוחני שנמצא בו, במוח. כלומר, הנשמה נמצאת בכל הגוף, רק היא מתגברת תגבורת גדולה במוח ובלב. אז לכן, תחילה על ידי תפילה של ראש, יתוקן המוח והנשמה שבו במוח, והתפשט אחר כך על הלב, על ידי התפילה של יד שכנגדו. כי הרי מניחים תפילין של יד כנגד הלב, ויתוקן גם הוא בו, הלב. ועל ידי זה נמצא האדם כולו, בכל בחינותיו, מכיוון שלאדם יש נשמה, אבל עיקרה של הנשמה זה במוח ובלב. אז לכן כששני אותם פרשיות של התורה נמצאות על המוח ועל הלב, אז הוא מתוקן ואז כל הגוף שלו מתוקן, ויתוקן גם הוא בו, ועל ידי זה נמצא האדם כולו, בכל בחינותיו, נכלל תחת המשך הקדושה הזאת, הוא מתעטר בה, הוא מתקדש קדושה רבה. ואומנם, פרטי עניינים שונים נמצאים בתנאי המצווה בכל חלקיהם. שוב, איך כותבים תפילין, איך מניחים אותם וכן הלאה, והתנאים של האדם מבחינת קדושתו, נקיותו, הפיזית ובכלל, והמחשבה, אז זה פרטי העניינים. ואומנם פרטי עניינים שונים נמצאים בתנאי המצווה בכל חלקיהם, כולם עניינים מצטרכים, חיוניים, להשלמת התיקון הנרצה בכל חלקיו, כפי מחלקות בחינותיו של האדם. אז זהו העניין שהוא מבאר כאן על עניין התפילין, וקודם לזה עניין הציצית. בעצם אם נסכם מתחילת הפרק, ברמה הפרקטית הוא דיבר איתנו פה על שלושה דברים מרכזיים. מבחינת הפעולות, נטילת ידיים, שעניינה לסלק את הטומאה של הלילה. אחרי זה הציצית והתפילין. עכשיו, בהמשך הוא עוד ידבר על הזמנים שבהם אנחנו מחויבים בתפילין, שזה בימי חול וכן הלאה, זה מהעוד חדווה הלאה, אבל את זה נשאיר בעזרת השם לפעם הבאה. אז אנחנו עוצרים כאן בסוף העוד זין, ההמשך בעזרת השם בשבוע הבא, ואנחנו מתקדמים לאט לאט. עוד מעט אנחנו מסיימים את הספר בשעה טובה.